עדיין בלו עם רונר, הולך לאוחיון, שוב בלו מקבל אותו, זריקה מרחוק, איזה סל ענק, דיוויד בלו. מסילה הוא האיש שעושה את התנועה כדי לקבל את זה, מכבי לא נותנת, ובלו חוטף כדור, צריך ללכת עם זה עד הסוף, בלו גומר את זה, אולי גומר את הסיפור. בלו מקבל וזורק דיוויד בלו. הסריקות האלה לפארקר שלהם. הוא מגיע לבלוטנטל. יואו! בלוטנטל עכשיו מתרומם. צ'קה! בלוטנטל הווינר שוט! ווינר שוט ענק של דיוויד בלוטנטל! ממש דחיפות שם, אז עניין של זמן עד שהשופטים פה ייתנו את זה טכנית. בלו מרחוק, ובלו מדייק לשלשה. ספרדים עדיין ביתרון, יתרון 3. בלו עכשיו מרחוק לשלשה, והכדור שלו נכנס. שוויון 60 עכשיו. כדור שני פרקינס. גם הוא הולך החוצה. נהדף אישר של מכבי, בלו בפינה, לוקח שלשה, וזה נכנס, דיוויד בלו. מכבי אולי יכולה לחסות, שם היא לעשות בתוצאה. בלו לוקח את השלשה, וזה נכנס, דיוויד בלו. זה מעבר, שוויון 75. נימה לקבל מפרחת את הכדור. זה הולך להנדריק. מה עושה הנדריק? משאיר אותו לצ'קיצון. כדור של ריצון, הולך לפרקו, הכדור הזה בחוץ. פרקינסון אין, בלו מרחוק, נכנס! ווינר שוט! ווינר שוט של דיוויד בלו! מכבי מנצחת במוסקבה! ווינר שוט! לנגפורד, אני הולכת לאותו דבר, גם אטיביס קיבל אותו. 90-87. זהו לנגפורד. משאיר אותו לבלו מרחוק, נכנס לו! איזו שלשה של דיוויד בלו! שוויון 90 סוף אותו תופס את הראש. 92-90, 38 שניות האחרונות. האם מכבי הולכת ל2? האם ל3? זהו יוגב אוחיון, מוציא אותו לבלו, בלו ל3! נכנס! ווינר שוט של בלו! 93-92! שלשה ענקית אוהקה באלף! וואו, דיוויד בלו! איזה זון האיש הזה נמצא! הקהל היווני כאן לידינו פשוט באלף! איזו שלשה! שחקן ענק פשוט! נו, בלו עכשיו, עובר בין שניים, נכנס פנימה אל הסל, דיוויד בלו. בלו מנסה להישחרר זריקה בלתי אפשרית, וזה נכנס לדיוויד בלו. אין בלתי אפשרית על השחקן הזה. לא הולך להנדריקס, מטיסט איתו. מגיע בלו מאחור, מניח 2 וגם עבירה עליו. דיוויד בלו. הנה בלו, לוקח צעד אחורה, מת לזרוק לסל בלו, לוקח את הזריקה, על השמירה לא נוגע. הולך דווקא לבלוטנטל עם השלשה שנכנסת. יש זמן להתקפה, בלוטנטל עם השלשה שנכנסת.